רוצה להזמין את ידידנו היקר, איש רם פעלים, שר השיכון אורי אריאל. שלום וערב טוב, אני חייב לכם התנצלות. הייתי עכשיו במעלה אלבונה, חנכנו שם אולפנה לזכרה של רות פוגל, השם ייקום דמה, שנרצחה עם בעלה ושלושת ילדיה ביישוב איתמר שבשומרון. חשתי מחויבות עמוקה לשתי המשפחות שאני מכיר אותן שנים רבות, לא מהיום, אז סליחה, מצטער, אבל זהו. נעבור לדברים, ואני רוצה ברשותכם לגשת ישר לתכלית. אני אגיד לכם למה צריך בית יהודי חזק בראשות ידידי רואה החשבון דוב קלמנוביץ', גם אותו אני מכיר, לא יודע כמה שנים, 30 שנה נניח. צריך כדי שנוכל לבנות בירושלים. היום במצב שלא בונים בירושלים. עכשיו תגידו, אתם שמעתם את ראש העיר זועק? אתם שמעתם את חברי המועצה פה בירושלים מפגינים? לא, כאילו הכל בסדר. אבל הרי אתם יודעים, כתושבי ירושלים, הורים לילדים או זוגות צעירים שנמצאים פה, שהמחירים כל הזמן עולים. זה הגרף. מי אשם בזה? מי אשם בזה? אשם בזה הבוס שלי, בסדר? שלא מאפשר לבנות. אבל מי שותק על זה? האם ראש העיר קרא לכם אי פעם ואמר בואו נעשה מחאה על זה? המחירים עולים, הזוגות הצעירים עוזבים והדמוגרפיה בעיר שלילית, ולכן צריך את דוב קלמנוביץ' עם הבית היהודי. אנחנו חייבים פה פרטנרים כמו הנבחרת שיושבת פה, כדי שיהיה לנו כשלטון מרכזי, ועכשיו אני אדבר על עצמי כשר בינוי ושיכון, שיהיו לי פרטנרים מי לעבוד, אין לי מי לדבר היום. כל העיר הזו לא בונים בה, מה שאתם רואים מנופים זה אישורים שלפני שנתיים, בלחץ גדול מאוד שלנו, שיווקנו לפני כחודשיים כמה מאות יחידות דיור. אתם יודעים כמה צריך לבנות כל שנה בירושלים? מינימום 4,000. כדי לקלוט פה את הזוגות הצעירים, להוריד את המחירים, לייצב את המחירים, ששכר דירה יהיה נורמלי. לא בונים, ברור שהמחיר עולה. אנחנו צריכים פה בית יהודי בשביל לבנות את ירושלים. גם בחומר, יש לי הצעה, בואו נעשה פה הסכם, שבסוף שאני אגמור עוד 2 דקות עם כל הבית. לא אכפת לכם, מה שזה התאבדות טוב, מה אתה סוגר התאבדות? מוחאים כפיים, כן? בואו נעשה, תנו לי 2 דקות, אני אסיים. יש לי חזקה עליי מצוות ראש הממשלה לחזור לכנסת, יש לנו עוד הצבעות, יש סגרות שם, מה קרה שם? מה? יש לנו חוק הווד"לים. יכול להישאר פה חצי שעה. אבל אני לא יכול, אבל תנו לי עוד 2 דקות. אחרי זה, אם לא ירצה, שאלה אחת, אז 2, אבל זה תלוי בך, אין צורך מבחינתי. אני אומר לכם בצורה הכי פשוטה, זה לא תעמולת בחירות. אני אומר לכם שאין לנו עם מי לעבוד בעיריית ירושלים, על ירושלים, בסדר, על הדבר הכי פשוט, על דיור. תכף נגיע לעוד 2 דוגמאות, אבל אין עם מי לעבוד. אין סיבה לקבל את הגזירות המדיניות שלא מאפשרות בנייה בירושלים, בירת ישראל, עיר הקודש. תארו לכם שבאיזושהי מדינה הכי נידחת שאתם יכולים להעלות על דעתכם, היו אומרים שאסור ל10 משפחות, לא יהודיות, לבנות את בתיהם. מה כולנו היינו עושים שם?
הרי היינו יוצאים כולם לרחובות, מפגינים, זועקים, אומרים שזה אנטישמי. ופה זה יכול לעבור. אנחנו צריכים בית יהודי חזק, שנוכל לבנות פה כל שנה אלפי יחידות דיור, כולל דיור לזוגות צעירים, כולל דיור להשכרה, כולל דיור לזוגות מבוגרים. יש לנו תוכניות כאלה בהר חומה, אנחנו צריכים לתת תשובות לכל הגילאים. ואנחנו מסיבות זרות, אני אומר לכם זרות לגמרי, שלא לעניין, מעוכבים, לא רק בבנייה, גם בתכנון. לא מאפשרים היום לתכנן בירושלים. אז איך נבנה אם אין תוכניות? זה הגיע לאבסורד שבאחת השכונות יש תב"ע, תוכנית בינוי ראשי התכנון, לסגור מרפסות, ולא מאשרים את התב"ע, ואין קול, ואין זעקה, ואין שותפות. והבית היהודי חייב להרים את זה פה בעוד שבועיים ולשנות את הדבר מיסודות. צריך בית יהודי, כי צריך שיהיו בתי כנסת בשכונות, ויהיו מקוואות בשכונות, כשאנחנו בונים ועוד נבנה. וצריך בית יהודי בשביל חינוך יהודי, לא חינוך שלנו. אני לא אוהב את הדבר הזה. האנשים שלנו, כל תושבי ירושלים, הם שלנו. ואנחנו מתקרבים להם. אני רואה שאתם לא עומדים בהסכם. אני הבנתי, בסדר, תמי אמרה שאני מדברת על 2 דקות. חברים, אני מסיים ואומר לדוב ולחבורה הנפלאה שאיתו, ולכם, המבחן הוא שלכם. אתם עבדתם למען הבחירות הכלליות, ואני יכול להגיד עבורנו, עשינו אחדות, ברוך השם הגענו לי"ב מנדטים, ולפי כל הסקרים זוהי רק ההתחלה, אבל ברוך השם 12 מנדטים עכשיו. זה ההזדמנות שלכם, גם שלנו, אבל שלכם, כי אני לא יכול להצביע. והמבחן יהיה בהתנהלות של עבודה מסודרת, שכל אחד לוקח על עצמו 30 אנשים ודואג שהם יגיעו לקלפי. תראו, בעזרת השם ירד גשם, אתם יודעים למה? כי אנחנו מתפללים. אז ירד גשם. עכשיו השאלה למי תהיה מוטיבציה לצאת מהבית וללכת לקלפי. קר, גשם, לא נוח, כל מיני דברים. אני אומר לכם, הארגון והמוטיבציה הם אלה שינצחו. מי שיהיה מאורגן, יחלק משימות לאנשים, יעקוב אחרי זה ויראה שכולנו מגיעים לקלפי, ינצח. אני בעזרת השם, אם דוב ירצה להגיע עוד למשימה שהוא יטיל עליי, ביום הבחירות החלטתי להתחיל את יום הבחירות כאן, ובעזרת השם אנחנו ננצח. תודה רבה. כמו שתמי אמר, כמו שאורי אמר, אני כבר מכיר אותו הרבה שנים. כל מילה שלו הוא מתכוון. ואם הוא החליט לקחת את ירושלים על ראש שמחתו, הוא יעשה את זה. ואני בטוח שבעוד שהוא עומד להיבחר, בעוד 4 שנים, אנחנו בעוד 5 שנים, יהיה קבלות. הקבלות לא יהיו על הנייר, אלא יהיו עניינים גדולים בירושלים. תודה רבה.